בשביל הצופה הישראלי הממוצע, המונח טלוויזיה בערבית מסתכם כנראה בשתי המילים המיתולוגיות, סיידתי וסדתי, אבל המגזר הערבי בישראל ברח במשך שנים לשידורי הלוויין בחול. עכשיו, הערוץ הערבי-ישראלי המסחרי הראשון מנסה לשנות את התמונה הזאת. פורת נסר כתבנו ביקר שם. נין, ואחד, בנד. בשקט בשקט עלה בימים האחרונים להעביר הערוץ המסחרי הערבי הראשון, בשמו הרשמי, הלא טיווי. האולפן אולי צנוע, אבל מוטיבציה דווקא לא חסר. המטרה ברורה, לשדר לתושבי המגזר ולעולם הערבי תכנים מקוריים, מפוליטיקה, חברה, כלכלה, ועד תוכניות תרבות ובידור. אנחנו מעריכים שכבר 30% מהאוכלוסייה הערבית נמצאת, רואה את הערוץ הזה. אנחנו מקווים שעד רמדאן, תוך חודש, אנחנו נגיע ל-40-50%. הצורך בערוץ מסחרי עצמאי התחדד הרקע ההצלחה המוגבלת של אתרי החדשות הערבים המקומיים. המפה התקשורתית הייתה ניחה לפני שהערוץ הזה הופיע. וכולנו יכולים שהערוץ הזה יצמח ויחכה את ההצלחה הגדולה של ערוץ 2. עכשיו מעוניינים שם לייצר אלטרנטיבה ראויה גם בזירה הארצית ולא להסתפק בחדשות מקומיות. פה הקמנו את המקום הזה תוך 30 יום, זה עלה מאות אלפי שקלים. אנחנו מפיקים פה עכשיו שתי תוכניות ומתכננים להפיק עוד תוכניות. ולמרות שהמשבר הכלכלי לא פסח על המגזר הערבי, הבעלים מבטיחים להמשיך ולהשקיע בערוץ, בניסיון להפוך אותו לדומיננטי. הציבור הערבי הוא ההזדמנות העסקית של המדינה. זה כבר מבין אפילו ראש הממשלה. אנחנו חושבים שמי שעד היום פרסם 3.7 מיליארד שקל רק בעברית, ושם רק 100 מיליון שקל בערבית, הוא פספס את השוק הזה. השקעה כלכלית כדאית או ניסיון לשמר את התרבות המקומית, הציפיות במקרה הזה לא יהפכו את המשימה לקלה יותר. בהצלחה. עמותת יד עזר לחבר.